שלום, אני דרור גרנביץ', מחוות רוח הארץ, במקור ממבוא חורון. אני בת חן, נשואה לדרור כבר 12 שנה, ואנחנו כאן בחווה כבר 3 שנים. רצינו להקים חווה, גם אידיאולוגיה וציונות, ארץ ישראל. המשימה והערכים האלה זה משהו שמאוד מדבר אליי, ולכן אנחנו פה. התחלנו עם 20 פרות, להסתובב בשטח, בעצם החווה ממוקמת מזרחית לכביש אלון. איך חיים בין הפן הציבורי ולהיות עם חבר'ה, לבין הבית והפרטיות, בכלל לגור בשטח. כל ההקרבות האלה זה באמת בשביל הערכים שאני מאמינה בהם. זה לעם ישראל, זה לעתיד של הילדים שלנו. חוות רוח הארץ היא לא רק קשורה לארץ, היא קשורה לרוח, הרוח הקדושה של עם ישראל. ברוך השם ההתיישבות מתפתחת, ולכן אנחנו מדלגים את החווה למיקום, נקודה חדשה מאפס. כל מה שהשקענו פה צריכים להיבנות מחדש בנקודה החדשה, והעברה של הנקודה הזאת היא דורשת המון משאבים התיישבותיים. מההתחלה לבנות את כל החווה מחדש. אם יש ציונות, זו הציונות האמיתית. בשביל שהמעבר יצליח ונוכל להמשיך במשימה החשובה הזאת של שמירה על האדמות, אנחנו זקוקים לעזרה שלכם. כל שקל יכול לעזור, בין אם זה לאוכל לחבר'ה, לשיפור התשתיות, לקידום החווה, לעוד פרה שתשמור על השטח, שבילים, נקודות תצפית, פיתוח כל התיירות פה במרחב. כל תמיכה שלכם תעזור למען עם ישראל, למען הדורות הבאים.